משפחה יהודית מסורתית, דתית, כמו כל היהודים באוקראינה. ומה שנחרט בי, אני אומר בי, לא בזיכרוני, זאת אומרת, כולי, זאת הייתה השבת היהודית. בימי המלחמה, כמובן שנשכח. מגיע יום השישי הראשון בסלבינו, אנחנו יושבים סביב שולחן ערוך, לבן, נרות דלוקים, אני זוכר ברנק קרה משהו ומשה קם, משה זעירי, שם כובע צבאי, הוא הרי היה מאנשי הבריגדה על הראש, לוקח את הבכרו ואת כוס ומתחיל בקול כזה יפה, ויחולו השמיים הארץ בכל צבעם. ואני מרגיש שאני לא יכול לשבת. אני אומר, אני חייב לקום ולברוח. אבל אני מתבייש. אני רוצה לבכות, אבל אני גבר בן 15, 16, ולא בוכים. אז אני נועץ את הציפורניים בתוך הרגליים ככה, כדי שלא יראו שעוד אני אפרוץ בבכי. ואחרי הארוחה לא השתתפתי, היה עונג שבת, אני לא זוכר מה היה. קודם כל ברחתי למיטה, ושמה, כשאף אחד לא ראה, פרצתי בבכי. חג ראש השנה. הילדים האלה שהיו במחנות שנים לא זכרו חג זה, לא ידעו מה זה, ואני חשבתי מה לעשות, כיצד להביא להם מהמושג על החג הזה. לא היה לנו לא סידור תפילה ולא מחזור, ולימדתי אותם שיר אחד, אבינו מלכנו, חננו ועמנו, כי אין בנו מעשים. משה היה מחנך שידע לעצב את אישיותו של החניכים בלי ספרים, בלי פסיכולוגיה, בלי פדגוגיקה, רק במסף. ההתמודדות הייתה יותר במישור אישי, לא אף אחד, וזה ייאמר לזכותם של המדריכים. קודם כל לא היה מנגנון כזה שיכול היה לפקח, להדחיק או לא להדחיק. היו שם בסך הכל 2-3 אנשים. משה עבד במשך 18 שעות ביום. פטר מוישה הוא היה, כשמו כן, הוא היה דוד שלנו, דוד של כולנו. הוא היה מגיע עם משאית בריטית צבאית פעם בשבוע או כמה, והוא היה מביא לנו כל מה שהוא יכול, היה גם מזון וגם בגדים. אני לא בטוחה אם אני זוכרת טוב, אבל נדמה לי שהבגדים הראשונים שקיבלנו שם היו איזה מעילים צבאיים, באטל דרסים כאלה, שהם פשוט גנבו את זה מהצבא הבריטי, סחבו את זה. עכשיו, את זה אני לא ידעתי אז, אבל יודעים את זה היום, שהחיילים בפלוגות ההובלה הבריטיות הם פשוט טעו בדרך, וחלק מהמשאיות בפיקודו של משה, של פטר מוישה, פשוט משאיות עמוסות, אני חושבת אפילו שוקולד ודברים, הגיעו במקום למחנה בריטי, הגיעו לארץ ישראל הקטנה, לסלבינו. מאחורי הבגדים של הפשקים האלו, עם השמלות שהלכתי במחנה, אני מקבלת מעיל ירוק 3/4 כזה יפה, עם נעליים וגרביים לבנות יפות שיהיו נקיות, ואנחנו שלושתנו אומרים, אנחנו נתגנב ואנחנו נרוץ לכפר ואנחנו מהר נצטלם. הבית שלנו היה מבודד מאוד על הגבעה, סגור בפני יציאה וכניסה, גם בפנינו וגם בפני הבאים, ואחת לשבוע הרשו לנו לצאת לכפר, ואנחנו ניצלנו אותו בעיקר כדי להצטלם, כי לא היה לנו שום תמונות, והיינו מאוד מודעים שצריך תהיה מזכרת. בעיניי הצלם היה משהו, מסר מיוחד, גם בשבילי שבחיים שלנו הכל לא נקטע, כל הילדות שלנו,
לא היה שום דבר, וזה היה גיל של שוני. אתה רוצה לראות את עצמך, אתה רוצה קשר מיוחד, וזה מה שהיה, זה היה הצלם. זאת הייתה הכתובת היחידה. הלכנו לכפר, היינו מתקשטות. כל אחד רצה להיראות יפה, עם שערות ארוכות שהיינו כל השנים מגולחות, וזה היה מרגש, ואני בחיים שלי לא אשכח את התמונה הזאת. עד היום הזה יש לי את התמונה הזאת שנשארה. והיה שם אצל הצלם, היה שולחן כזה יפה מאבן, וכולם רצו לעשות כל מיני תנועות על יד האבן הזו. גם האבן הזאת. זה את. לא, זה אני, אבל זה השולחן. זה השולחן, אבל לא רצינו להסתיר את השולחן, כי הוא היה מאוד יפה. אז כולנו עמדנו יפה, ושיראו את הגרביים במיוחד, ואת הנעליים, ואת המעילים הירוקים של פטר מוישה. מה שמעניין, למרות שהענייני האוכל העסיק אותנו מאוד, העניינים שברוח העסיק אותנו לא פחות. מקהלה, הוצאת עיתון, וזה אולי דבר שקשה היום להעריך את איך משה אז הצליח להכניס, אולי הודות לזה שהוא הצליח להעסיק אותנו בענייני רוח. אנחנו למשל ישבנו עם יעקב מריאש, וכשאחד לשבוע הוצאנו את העיתון הזה, היינו יושבים עד 3-4 בלילה להעתיק אותו. אני אומנם לא ידעתי, אני כתבתי את המאמרים בפולנית, ומשה תרגם אותם ליידיש. Der Präsident Moshe hat zusammengegriffen a dringenden Parlamentssitzung. Aufgehetzte Masse ist gestanden bei die Teuren von Maskirut, und von Zeit zu Zeit ist ausgebrochen geworden die Beratung mit wilde Ausschreien. Wir fordern Bräut in Marmelade. טוב רבותיי, אתם רואים כאן סיפור של הוואי, איפה שמנסים לדמות שאנחנו איזשהו גוף עצמאי והכל מתפקד בדיוק כמו שבמיקרו המדינה. היו שם גילויים די טבעיים של נוער, של גילויים די בריאים, של למשל, אני זוכר אחד המסדרים בבוקר, שלמעשה זה היה מעמד די רציני, עם הנפת דגל, והיום אחד הגענו למסדר והורידו חזייה מהתורן. צעד אחר צעד החלו הילדים חוזרים להיות ככל הילדים. בחצר, בגן שלרגלי הבית, נשמעו הדי משחקים וקולות של שמחה. לעתים הייתה העליזות של החיים המתחדשים מעורבת בכאבי פצעים עמוקים שלא נרפאו. כאן, בחורשה, ניסה אחד הילדים להתאבד. כתב צוואה והסביר כי לא יוכל לחיות עם זיכרונות אביו ואמו שנרצחו בידי חיית אדם. קשה לדבר על פינה פרטית באולם, אינני זוכרת, 40-50 מיטות אחידות מסודרות כמו בצבא הבריטי, בלי קמת על הסמיכה, וארונית אחת לכל אחד. מה היה פרטי שם? אולי הבכי מתחת לסמיכה. יותר עניין של צליל מאשר מראה. הייתה קבוצה של בנות קטנות בסלבינו בתקופתי, והבנות האלה הם באו ממנזרים או ממשפחות של פולנים שהצילו אותם, ובלילה בחושך לפני השינה באסתר הם היו קוראות ברך, מתפללות, מצטלבות ומתפללות את התפילות הפולניות. אנחנו ראינו את זה כדבר מאוס, אבל ידענו להבין לליבותיהם ולא הפרענו להם. אבל זה היה מחזה כמעט של כל ערב לפני השינה, בפינה הפרטית שעל יד המיטה של כל אחד ואחד. היית יכול לשמוע בלילה צעקות. ילדים חלמו והתעוררו בצעקות נוראיות, וכל מה שהם עברו בכל השנים האלו זה לאט לאט יצא החוצה. לילה זה קרה. ואז כמובן האחרים היו מתעוררים והולכים להרגיע את אותו הילד שחלם את החלומות הנוראים. למדריכים אני חושב שהיה להם האומץ, והם כל יום עמדו בפני הבעיה ונלחמו בזה, כי כל אחד ואחד הוציא החוצה באיזושהי צורה מה שעבר עליו.
ולאט לאט זה היה הבעיה שלהם להשכיח ולהפנות את המבט להווה, במיוחד הכניסו לנו לעתיד. כמעט לא דיברנו על העבר, אפילו עם החברים הכי קרובים, ואם כן הזכרנו, אני רוצה להגיד לכם שאם הזכרנו דברים, אז בצורה מאוד היתולית, מאוד היתולית. דרך אגב, אנחנו לא דיברנו גם על ההורים שלנו, ולא על המשפחות שלנו, כי זה כאב יותר מדי, ורצינו להתעלם. אני כל כך לא רציתי לדבר על העבר, על הריח של המשרפות, ועל האנשים שהלכו כמו כבשים למשרפות. לא רציתי להיזכר, זה היה המקום היחיד שאמרתי לא אדבר. היום בדיעבד אני מצטערת היום שלא סיפרתי. משה זירי היה לוקח אותנו לתוך הערים, לתוך קבוצה, היינו מנגנים ושרים, והגענו להר גבוה שם, מרחוק ראינו את הרי האלפים, אלפים היו שם? כן, כן, של המושלגים של שוויצריה, מרחוק רחוק, אבל משה דיבר, הוא ידע לדבר, הוא ידע לספר, הוא סיפר על הגליל, ואנחנו היינו בגליל כאילו, זאת אומרת, הוא הכניס אותנו לאווירה. בסלבינו היה סניף של ארץ ישראל. אנחנו למדנו עברית בצורה מאוד אינטנסיבית, חלק דיברו כבר עברית. אנחנו למדנו לאהוב שם את הארץ, אנחנו שמענו סיפורים על הארץ ועל הקיבוצים, זה היה ברור שאנחנו כולנו הולכים לחיות בקיבוץ. אני חושבת שאנחנו באנו ארצה, כולנו עם אהבה אדירה לארץ, אנחנו אהבנו אותה עוד בחוץ. מה שלנו היה חשוב, מה אנחנו יכולים לתרום בשביל הארץ? אם אנחנו רוצים לעלות זה כדי לבנות, כדי ללחם, כדי להשתלב. היה למשל עניין הזה הוויכוח על המעפילים. אנחנו ילדים, לא רצו לתת לנו לעלות ארצה כמעפילים. חיכו לסרטיפיקטים שקמתם. אנחנו מרדנו, רבנו עם משה. אמרנו, לנו, אתה אומר, אנחנו ילדים, אנחנו לא יודעים מה זה סכנה? אחרי כל מה שעברנו, ולא ויתרנו, עד שהוא נכנע לנו וצירפו אותנו למחנות ההפלה. טיפין טיפין, יחידים ובקבוצות קטנות, ברישיון או בעלייה בלתי לגלית, יצאו הילדים מסלבינו בדרכם לארץ ישראל. אלה שהפליגו בספינות מעפילים נתפסו בידי הבריטים לפני הגיעם לחוף וגורשו לקפריסין, שם שהו עד עלייתם לארץ. אחרוני הילדים עזבו את סלבינו בנובמבר 1948. היו קרבות באונייה נגד 6 אוניות משחית, וכאשר אחרי 6 שעות קרב האונייה נעצרה, היינו בטוחים שעצרו אותנו בלב ים, על מנת להביא אותנו לקפריסין. ואז נפתחו אשנבי התקרה, כי אנחנו הילדים הלא לוחמים ישבנו מתחת לסיפון, וחיילים בריטים מקודנים ציוו עלינו לצאת. ואז יצאנו לסיפון, ויחד איתנו עוד 2,000 מנוסעי האונייה, ובהתרגשות רבה ראינו את חיפה, כי האונייה התקרבה עד 50 מטר מחוף בת גלים, עלתה על סרטון, וזה היה בוקר חורף יפהפה, כל חיפה הייתה שטופה שמש, ואנחנו עמדנו על הסיפון ובכינו. תם חלקו של הבית הזה בפרשת חייהם של כ-800 ילדים. את ביתם הבא מעבר לים בנו במו ידיהם במדינת ישראל. הפרק היפה שבשבילי מתחילים החיים, כי האדם, למרות שהייתי בן 13 שנכנסתי לסלבינו ובן 15 שעזבתי את סלבינו, שם אני מתחיל לקבל את הצעדים הראשונים של האדם. בלי סלבינו, בלי הסגל הזה מה שהיה, אינני בטוח אם חלק גדול מאותם הילדים האלה היו מגיעים בחיים למה שהם הגיעו. כמה אנשים יכולים להגיד היום שבעצם הגשמתי את כל השאיפות שהיו לי אז. אני יכול להגיד, וזה יישמע אולי מוזר, שהגשמתי את כל השאיפות שהיו לי בסלבינו. השאיפה הראשונה הייתה להקים יישוב. כלומר,
להשתתף בבניית הארץ, כמו שזה נשמע ציוני, להיות חקלאי ולעבוד בתיאטרון.